היום במדע בבית נלמד איך להזיז דברים בלי לגעת בהם. שלום, היום במדע בבית נלמד איך להזיז דברים בלי לגעת בהם. נמצאת איתי העוזרת הנאמנה טליה. טליה, את מאמינה שאפשר להזיז דברים בלי לגעת בהם? לא. אוקיי, אז בואו אני אראה לך איך אפשר להזיז משהו בלי לגעת בו. מה שצריך בשביל הניסוי הזה זה בלון, וצריך שיער כדי לשפשף את הבלון, וצריך ברז של מים שפותחים אותו לזרם דק. אז דבר ראשון, נפתח את הברז לזרם דק. וצריך לשפשף את הבלון בשיער. לי אין, אז אני נעזר כאן בטליה העוזרת. ואז הבלון נטען בחשמל סטטי, כמו שרואים, הוא מושך את השיער בלי לגעת בו, ואותו דבר הוא יעשה גם למים. כשאני מקרב את הבלון, הוא מושך את זרם המים ומטה אותו. ככל שאני מקרב, המים נמשכים יותר. המים נמשכים אל הבלון הטעון בגלל שהמולקולות שלהן מקוטבות חשמלית. נוזלים שבנויים ממולקולות לא מקוטבות חשמלית, כמו בנזין למשל, לא יימשכו לעבר הבלון הטעון.